אוקיי, אז בוקר טוב לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו. אני מיד מעבירה את השרביט לשרית, ראש תחום, גם במקרה ראש תחום, אבל היום בכובע של היום זה ראש קבוצת העבודה של משאבים אלקטרונים של מלי, להציג את הנושא בצורה יותר מסודרת. אני רק רוצה באופן אישי להודות לקהילה, כי הסדנה הזאת היא נושא שמגיע ממש מקרבכם, בבקשה ישירה שלכם, ואני מחזקת ומעודדת את הבקשה הזאת, ואם יש דברים נוספים אנחנו פה בשביל לראות איך אנחנו יכולים להגיע ולתת את המיקוד הנכון ביותר עבור כולם. ועוד מילה אישית, להגיד רק תודה ליואל, תכף שרית תעשה הצגה מסודרת, אבל יואל מצטרף אלינו היום מהנחר, בשעות לא פשוטות בשבילו, אז עוד יותר תודה גדולה לך יואל, וחזרה טובה ובטוחה הביתה בהמשך השבוע. אז בבקשה, שרית, ראש קבוצת העבודה של משאבים אלקטרונים, בבקשה, ספרי לנו מה אנחנו עושים כאן היום. אז תודה רבה נעמי, תודה רבה לכל מי שהצטרף, גם הזדמנות להגיד תודה למורן לוי, שהיא ראש מדור שירותים טכנית בספרייה הלאומית באוניברסיטה העברית, וגם יו"ר ועדת רכש של המתמדת. שבאמת העבירו... הרפואית, אמרתי רפואית, לאומית, רפואית. שבאמת העבירה לנו את הנושא הזה וביקשה באמת שניתן מענה לנושא של באמת סושי וקאונטר. אני לא ארחיב מקצועית על מה זה וכולי, כי אני בטוחה שיואל יוכל להסביר את זה הרבה יותר טוב ממני. אז בבקשה יואל, אני מעבירה לך מיד את השרביט ונוכל להתחיל. אוקיי, so אני עושה כבר share, כולם אמורים לראות. רואים יואל, כן. אוקיי, אני שלחתי בצ'אט קישור לשלוש מצגות, אני לא אעבור על המצגות, אבל אנחנו נדבר על התוכן שלהם, אנחנו נדבר על מה כל הדברים האלו, אני יודע שהמושגים יכולים להיות לא ברור לכולם, אבל יש מצגת אחד ששלחתי בצ'אט on how to schedule and monitor the counter sushi harvesting, נדבר על זה, גם on how to create a counter release 5 sushi account, וגם what is counter and what is sushi, ונתחיל עם זה. אז לכולם יש גישה למצגות האלו, שרית, כולם קיבלו את זה בצ'אט, נכון? כי שלחתי את זה לפני ש... הנה, יואל, שמתי עכשיו שוב בצ'אט, לטובת כולם. יואל, אולי אתה רוצה לעבור רק לתצוגת מצגת, כי אנחנו רואים כרגע את מאחורי... אני אסגור את זה, כי אני לא אראה את המצגות בכלל. אוקיי, אז נתחיל עם המושגים שאנחנו כולם באותו שלב. Counter reports זה לא המצאה של אקסליברס, זה משהו שקיים בעולם, שמראה מהו השימוש של המשאבים האלקטרוניים. הוא ראשי תיבות, Counting Online Usage of Networked Electronic Resources. וזה דוחות, כמו שאמרתי, של השימוש של המשאבים האלקטרוניים. אם אני נכנס כאן this counter page, זה הארגון שאחראי על הדוחות האלו. בתוך הדוחות האלו יש ממדים שונים, measures שונים, שמראים למשל כמה פעמים e-book כדוגמה was downloaded, או שלא היה גישה אליו בגלל הלייסנס, או שלא היה גישה אליו בגלל המספר concurrent users, או כמה פעמים it was downloaded, כמה פעמים it was accessed, וזה יכול להיות ברמה של המשאב האלקטרוני הספציפי, לפי הכותר ואו לפי ה-ISBN או ISSN, וזה יכול להיות ברמת הפלטפורם עצמו, על כל למשל Wiley Online Library, או כל ProQuest eBook Central, EBSCO Host וכולי. אז זה יכול להיות על המשאב האלקטרוני הספציפי, או על הפלטפורם.
השמות של הממדים, המז'רס, והצורות של הדוחות, עוד פעם, הוא לא המצאה של אקסליבריס. גם אנחנו לא קובעים איך יראו הדוחות, והדוחות, מישהו, בוא נגיד, בני אנוש לא יכולים לנתח אותם לבד. אנחנו נסתכל עליהם בפורמט שאתה לא יכול להסתכל ומיד לדעת איזה מגמה של שימוש של פלטפורם מסוים. אבל כשהדוחות האלו הם בתוך אנליטיקס, אז אנחנו כן יכולים. אז בואו נחזור, let me remove this, hide the video panel, okay. And hide the floating panel. Okay, עכשיו יש לי מסך. Alright, אז בואו נחזור לכאן. יש כמה שלבים. יש סושי אקאונט. סושי הוא גם לא המצאה של אקסליבריס, והוא דרך לעלות בצורה אוטומטית את הדוחות האלו שדיברתי עליו לפני רגע, the counter reports. The SUSHI, who ראשי תיבות, the Standardized Usage Statistics Harvesting Initiative. The harvesting זה מושג שלא רק שייך לדוחות קאונטר, אלא harvesting זה שמערכת אחת, במקרה הזה, Alma, הולך ומביא דאטה מכמה מקומות בצורה אוטומטית, כמו פעם harvesting זה בזמן החקלאות שהולכים לכל השדות ומביאים את החקלאות. אז זה הולך, מזה לקחו את המילה, זה הולך לכל הספקים, ויילי, אבסקו וכולי, הספקים שאתם עובדים איתם, ושמספקים דוחות קאונטר, ומביאים אותם לאלמה. וזה גם קבוע על ידי ארגון אחר, שזה הניסו, the Standards Organization, והם קובעים את הסטנדרטיזציה של איך זה עובד. אנחנו נעבור על השלושה שלבים האלו, שקודם צריך להקים הסושי אקאונט. צריך להקים בתוך אלמה, תחת הספק, הוונדר, הסושי אקאונט עבור הוונדר הזה, שהולך ומביא את הדוחות. צריך לדאוג, השגחה, שזה מוניטורינג, צריך לעשות מוניטורינג על האקאונטס האלו, לוודא שהוא הולך לספק ומביא את הדוחות. אחר כך, כל המטרה של זה, זה להשתמש בדוחות. וזה בתוך אנליטיקס. רואים את הדוחות בתוך אנליטיקס. ואחרי שרואים את הדוחות ורואים מה כן בשימוש, מה לא בשימוש, ועוד כמה דברים, אפשר לעשות החלטות על בסיס הראיות, על בסיס מה שבאמת קרה, שזה evidence-based decision making, שזה כל הרעיון של האנליטיקס, שספרייה רואה מה קורה בתוך הארגון, ולפי זה עושה החלטות. אז אנחנו נתחיל עם הקמת הסושי אקאונט, כדי שנוכל לראות שהדוחות יגיעו לאלמה. אז אני בתוך אלמה, ותחת כל ונדר יש לשונית שנקרא usage data. So I'm going to go into my vendors, ואנחנו נקים אחד חדש. אני בוונדרס. ובתוך הוונדרס אני אקח אחד מהוונדרס האלו. ובתוכו יש טאב שנקרא usage data. כבר יש לי SUSHI account, you can see SUSHI account here בתוך usage data, אני אסיר אותו, כדי שאנחנו נעשה אחד חדש. יש גרסאות של SUSHI accounts, קודם זה התחיל עם 4, גרסת 4. רוב הספקים כבר לא משתמש ב4, אחר כך לפני כמה שנים היה 5, יכול להיות שעדיין הרוב הם גרסת 5, אבל הרבה מהם אולי אפילו יותר מחצי, אולי כבר לא וזה הרוב עדיין ב5, אבל יש גם 5.1 עכשיו.
זה גרסה של הסושי אקאונט. כל ונדר עובד בצורה שלו, וזה לא חלק, זה לא מה שאנחנו אקסליברס קובעים. אם אני הולך לגוגל ואני עושה search on certified sushi vendor, Alma ex libris, יש לנו רשימה, sushi vendor list, שכל הוונדרס שאנחנו יודעים עובדים באופן מוצלח, עם לפחות ספרייה אחת באלמה, ואלו הן. וזה אלו ש-release 5.1, ואחר כך בגרסאות אחרות. לכל ונדר, זה release 5, כל ונדר קובע לבד מה צריך כדי ליצור קשר איתו, או כדי שאפשר לעשות את הטעינה של הדוחות. למשל, Wiley Online Library כתוב that it requires a requester ID and a customer ID. לפעמים הם דורשים עוד דברים, למשל גייל דורש requester ID, customer ID ו-API key. ו-DocuSeek רק ה-requester ID and an API key. וזה אנחנו יודעים כי אנחנו בודקים איזה ספריות כן מצליחים להביא דאטה מהספק, ומה הם מילאו בתוך המסך. ה-requester ID ו-API key וכל דאטה אחר, אתם מקבלים את זה מהוונדר, כי זה ייחודי לכל ספרייה. אז אם אני חוזר כאן, I'm in the usage data tab and I say add sushi account, אז אני מוסיף לפי הגרסה. I'm going to do release 5.1. כל הסושי אקאונט שראינו בתוך הרשימה הזאת לפני רגע, יש לנו בתוך ה-community zone, ואפשר להעתיק אותם. למשל, אני אתחיל עם ProQuest. אני אכניס עכשיו סושי אקאונט for ProQuest. אם אני מתחיל לכתוב ProQuest, הוא הולך עכשיו, בודק אם קיים אחד כזה, קיים אחד כזה, כשאני בוחר אותו, הוא ממלא לבד את ה-URL, the vendor URL, לאן זה הולך, כי יש URL אחד, לפעמים יש עוד כמה לסיבות שונות, והוא מביא מה שיש לנו אקס ליברס בתוך הקומיוניטי. אם לסיבה כלשהי, יש לכם URL אחר, אפשר לשים בתוך ה-override URL. למשל כאן, יש לי אחד אחר, כי הם פתחו אחד בשבילי כדי לעשות בדיקות כאלו. אז אני שם אחד אחר. עכשיו אני צריך למלא אחד או יותר מהשדות האלו. כמו שראינו כאן, אני חוזר לרשימה, כל אחד דורש דברים שונים. ואני מקבל מהספק את ה-Customer ID במקרה הזה, ואת ה-Username, ואת ה-API Key, ואז אני אמלא. אז אני אמלא כאן את ה-Customer ID, Username ו-API Key. אז זה ה-API Key, ו-Customer ID 19, ו-Username. אז אני מילאתי עכשיו את הדאטה שאני קיבלתי מהספק לגבי סושי אקאונט של ProQuest, ו-Save. עכשיו יש לי סושי אקאונט. אני יכול לבדוק עכשיו אם זה באמת עובד. במקום לחכות לג'אב, נדבר על הג'אב, יש ג'אב שרץ פעם בשבוע, פעם בשבועיים, etc. אני אסתכל על זה עוד מעט, אבל אני רוצה לבדוק אם זה באמת עובד. אז אני יכול לעשות edit on the account, ויש כאן test connection. זה עכשיו הולך לספק, מוריד קובץ כאן, כתוב סושי ProQuest status. אם אני פותח את זה, הוא קובץ בסוג JSON. קשה לקרוא אותו, הוא לא simple text one, אבל יש לי an add-on on my Firefox לקרוא אותו יפה, אז כתוב service active true. אז הוא עובד. אם הוא לא עבד, אז הוא היה אומר לי that it failed.
I'm going to check here. I'm doing the same here. I'm adding. We're going to show that it's how we test it. Test connection for the sushi account. Here's where we did the test connection. We got that file format JSON. It said service active true. If it didn't work, it would have said connection failed. Hulo Marley connection failed. Hu Marley service active true. Kamo she'anachnu ro'im kan. Az hu avad. אז יש לי עכשיו סושי אקאונט שהוא עובד. אבל אני עוד לא אמרתי לו איזה סוג דוחות אני רוצה לייבא, to import משם, או to harvest משם. וכל ספק יש צורות דוחות שונות, ואם אני בא וסתם עושה חיפוש סתם, counter report types, usage, there's a lot of different counter report types. ובתוך ה-counter report types, יש כל מיני ממדים בתוך כל דוח. אז זה לא המצאה של אקסליבריס, אנחנו נסתכל על סוגים של הדוחות, אבל הכל כבר נמצא כאן. ואנחנו נסתכל גם על הסברים. אז כאן למטה יש add report type. למשל, PRP1, that's a platform report. PR for מלשון platform report. If I say counter PRP1 platform report, הוא יביא לי מידע on a platform report. Even the AI is even. אז יש, זה לא אקסליבריס, זה אתר אחר. אז יש הסברים בתוך כל מיני אתרים, understanding the counter 5 reports, here's the platform report, here's the different measures, הסברים, total item requests, number of times users viewed a resource, number of unique resources users viewed. In other words, if it viewed resource introduction to library science, 3 different users accessed it 2 times each, it would be a total of 6, but it would be 3 unique ones. Anyway, יש כל מיני ממדים כאן, לא המצאה של אקסליבריס. As I'm going to add here that I want to harvest from here a PRP1 report. וגם אולי a BRB1. BR is a book report, or TRJ1 is a journal report. These are all the different ones. So I've added now that I want to harvest these 2 types of reports. And here I'll say on the PRP1, אני רוצה לוודא, לא רק כמו שעשינו עם הטסט קונקשן, שעל הרמה של כל הסושי אקאונט אני יכול לגשת לזה, אלא גם שיש להם באמת דוחות כאלו. אז למשל אני אלך ל-PRP1, ויש אפשרות כאן לעשות test connection with response. אז לעומת ה-test connection שראינו למעלה, ה-test connection with response הזה, הוא ילך, I'll do it first, הוא הולך עכשיו ומנסה להביא דוח כזה. והוא אומר connection failed. זה אומר שאין PRP1 במקום הזה. Let me save this first, actually, now that I added. And let's say edit. And I'll check the TRJ1. Test connection with response. הוא הולך עכשיו מנסה להביא דוח, ויגיד לי אם יש לספק הזה דוח כזה. Connection failed. אנחנו בכוונה עושים את זה כדי להראות, יש דרך שאפשר לראות אם הספק תומך בהסוג דוח ששמת כאן. Test connection with response. We're going to do more where there is an actual connection. So, עכשיו ראינו שבניתי a sushi account, ואני כן יכול לגשת לאקאונט, אבל לא לדוחות ספציפיות. אני אעבור עכשיו לעוד מקום. כאן I'm going to look for another one. And we'll take this vendor here. Now I see, אני רואה כבר מכאן,
שהוא סושי vendor. זה אומר שיש לו משהו בתוך ה-usage data tab. I'll take this vendor, וב-usage data, יש לו סושי account, והסושי account הזה עובד, אנחנו נוודא שהוא עובד, אבל here it is, ProQuest, בואו נסתכל עליו, ואם כאן אני עושה test connection on the level of the whole vendor, ואני מסתכל על הקובץ הזה, נפתח אותו עוד פעם בפיירפוקס, אני רואה שיש connection. Service active true, description, counter usage reports for the ProQuest platform. Everything's good. These are the reports. אם אני אבדוק למשל TRB2, that's a counter access denied. It gives the measures of how many times מישהו ניסה לגשת למשאב אלקטרוני כלשהו ולא הצליח. Test connection with response. עכשיו הוא הולך ומנסה להביא דוח כזה, והוא הביא, here it is. עכשיו עוד פעם נפתח אותו, הוא הביא לי דוח, ואני אלך לכאן, ונפתח אותו רק כדי להסתכל, וזה דוח. Let's take this one here. That said access denied because it really is access denied. That's the whole point of the doch. So I'll take a different one that's giving us actual data and not just saying lo haya access, test connection with response. Platform master report. Okay. And niftach gam et zeh. No usage available for the requested dates. As hu lo omer shehu lo yachol legeshet, yesh betarichim mesuyamim ein usage. Sheze beseder. V'kol ma shehu ken hitzliach lahavi, ani roeh kan lamata. Elu docho sheken. This one was uploaded 21 June. Lifnei chamisha yamim. Boni stikel alav. This is a TRB2. I'll do download just rak kadei listakel al mazeh counter report. ונפתח אותו. וזה הדוח. אז הוא אומר שבתוך מתאריך הזה עד תאריך הזה הוא בדק a measure שהוא limit exceeded no license, ואז הוא נתן דאטה. אי אפשר להסתכל על זה ולהתחיל לעשות החלטה או לראות מגמות של השימוש. לכן אנחנו נסתכל עוד מעט על אנליטיקס, ונראה איך אנחנו רואים את הדוחות האלו בצורה יותר אנושי. אני אקח עוד אחד on usage of e-journals. אני פותח את אלו רק כדי להראות שאתם תראו מה זה counter report. So here we have a counter report. And again, אי אפשר להבין משהו מזה, אבל אני רואה כאן למשל שימוש בתקופות שונות. אז למשל כאן, it's for a certain institution, for certain dates, in this case, May 1st to May 31st, it's checking the unique item requests, כמה פעמים מישהו ניגש למשאבים שונים, וכאן למשל אני רואה, סתם כדוגמה, שימוש ב-ANA Journal, published by the American Association of Anesthetists, and this is the ISSN, and this is the print ISSN, online ISSN, v'chule, and there was one total item request and one unique item request on that journal. As זה למשל דוגמה קלאסי של counter report, שאלים כן אתה מסתכל על זה בתוך אנליטיקס, או משהו שמראה את הדאטה יותר אנושי, אי אפשר להבין משהו מזה. The Accountancy of Ireland with this ISSN had 3 total item requests, 1 unique item request for May 1st to May 31st. So that's a counter report. זה הסבר של SUSHI accounts.
ושרואים את מה זה counter report. אנחנו נסתכל על counter report הרבה יותר אנושי, הרבה יותר שאפשר לקרוא אותו באנליטיקס, אבל כאן אנחנו רואים מה זה analytics report. כשיש לנו את ה-SUSHI account כאן, אז בצורה אוטומטית, הוא רץ פעם בשבוע, פעם בשבועיים, פעם בחודש, אין צורך להריץ את זה יותר מפעם בחודש. מפני שהוונדרס שמים את הדאטה שם לא יותר מפעם בחודש. אז אם זה רץ כל שבוע, זה ירוץ, אבל זה ייתן הרבה הודעות שלא היה דאטה, כי הוא לקח אותו בפעם הקודמת. מרגע שהוא לוקח אותו, אם הוונדר שם לשם, נגיד 5 ליוני, שם את כל הדאטה של מאי, זה בדרך כלל כמה ימים אחרי סוף החודש, וזה רץ ביוני, וזה מביא את הדאטה, אז פעם הבאה זה לא יביא את הדאטה עוד פעם. אז פעם בחודש זה מספיק, אם מריצים את זה יותר מזה, אין בעיה. אם אני הולך ל-configuration, כדי לראות את ה-scheduling של ה-SUSHI harvesting job, אם אני הולך כאן ל-configuration למטה בצד שמאל, ותחת acquisitions, אז יש כאן acquisitions jobs configuration. And within the acquisitions job configuration, there's a SUSHI harvesting job. אז אני רואה כאן שהוא active, ואני רואה כאן שהוא יכול לרוץ, או הוא ירוץ, כל שבת ב8, ואלו האפשרויות האחרות. פעם בחודש, בתאריך מסוים, או פעם בשבוע, שבת בבוקר. I'll get out of here, וגם אפשר כמו, אני רוצה להגיד כל הג'אבס, אבל לפחות רוב הג'אבס, אפשר לבוא לכאן ולשים אימייל נוטיפיקיישן שתקבלו אימייל, וזה עובד אם הולכים ל-admin monitor jobs, רק כדי לראות אותו, admin ו-monitor jobs, הוא רץ במקרה הזה כל שבת בבוקר, אם הייתי הולך להיסטורי, והייתי מסתכל בסושי, והייתי אומר, give me the last 30 days, אז אנחנו נראה שהוא רץ כל שבת בבוקר. Completed with errors, זה לא בהכרח רע, זה רק אומר, כמו שאמרתי, שפעם הקודמת שהוא רץ, הוא הביא דאטה, אז יהיה הרבה מקרים שיהיה כתוב אין עוד דאטה. Here's the harvest report here. I'm opening up the bottom here. And there could be other reasons that it fails. But כשזה רץ פעם בשבוע, יהיה fails that הוא לא הביא דאטה כי הוא כבר הביא בפעם הקודמת. אפשר גם לראות תחת acquisitions the load usage data. I'm not in the configuration, I'm in the regular menu. Acquisitions import load usage data. אפשר לראות גם כאן מצב של כל ההרבסטינג. כאן אני רואה כל הדוחות שטוענו, were uploaded, ולמשל, חלק מהם fully processed, חלק מהם כתוב no usage available. וכאן אני יכול לעשות סינון לפי דברים שונים. למשל, בסטטוס, אני רוצה רק אלו ש-fully processed. ואני יכול להגיד סוג מסוים של report type, or upload date, let's say the last 3 months, ואני יכול לקחת לפי שם הקובץ, שזה גם יקבע בעצם מי הספק, because you can see within the name, like American Mathematical Society, so that's from the American Mathematical Society. אם אני שם כאן ProQuest כדוגמה, I'll go to the load file name, ו-ProQuest, אז זה כל הקבצים, or כל counter reports that were successfully loaded in the last 3 months from ProQuest. אז יש למשל מ-ProQuest eBook Central, my SUSHI account, כל הדוחות האלו. אז זה, אם חוזרים לתוכנית כאן והשלבים, זה הלהקים או ליצור את ה-SUSHI account.
ואיך אפשר להשגיח על זה? אין צורך כל הזמן להשגיח על זה, אבל אם יש לסיבה כלשהו בעיה ורוצים לבדוק, אז יש את הדוח כשעושים admin monitor job שראינו, ויש את הרשימה השלמה שראינו עכשיו כשעשינו acquisitions, import, load usage data. Now, note also שייתכן שכל מה שאמרתי עכשיו לא תוכלו לעשות. וכדי לעשות את מה שאני עשיתי, שזה למשל the acquisitions, import, load usage data, להגיע איפה שאני נמצא עכשיו, שהגענו מכאן, import, load usage data, וכשהקמנו את ה-SUSHI account, לזה צריך role שנקרא usage data operator. אם אני הולך ליוזר שלי כאן, ואני מסתכל כאן על roles, I have 213 roles here. So among those roles will be usage data operator. I'm going to go here, רק כדי להראות אותו. אז כדי לעשות כל מה שהראיתי עכשיו, צריך את הרול הזה, usage data operator. אם יש את הרול הזה, אפשר לעשות מה שאני עשיתי. יש הסבר כאן על מה זה usage data operator, if I say add role, רק כדי לראות את ההסברים, ואני הולך ל-usage data. Load and delete usage data file must be in conjunction with other roles, because למשל, כדי בכלל לגשת לוונדר, אז צריך גם את vendor manager, כדי לעשות מה שהראיתי בוונדר manager. אז usage data operator בלבד, לא מספיק, צריך אותו גם עם ה-vendor manager, etc. עכשיו נוכל להגיע לראות את הדאטה. As hadata shell counter reports, let me just stop for a moment. Make sure everyone's still with me. Everyone's still with me? מישהו יכול להגיד, כן, אני איתך או משהו? כן. כן, אני איתך. אוקיי, יופי. וכולם רואים? כן. כן, רואים. יופי, אוקיי, אז אני ממשיך. ותגיד לי אם יש משהו. Alright. אז כל הקאונטר ריפורטס האלו, כדי להפיק משהו מהם, צריך לראות את הדאטה בצורה של בני אנוש. אז קודם אני אלך ישר בתוך Analytics, and I'm going to say Access Analytics, אבל הכוונה זה לא שכל משתמש, כל איש צוות, או אישת צוות, בספרייה יבוא ויגשת, כמו שאני עשיתי ב-Analytics, Access Analytics, אלה שיהיה לו אישור כאן, כמו SUSHI Statistics Usage, Cost per Use וכולי, ויהיה אפשר ללחוץ כאן ולראות, אבל אני רוצה להראות מאחורי הקלעים מה קורה, אחר כך נסתכל גם על איך ליצור what's called an Analytics Object, דרך לגשת ל-Analytics, גם למישהו שהוא לא Designs Analytics, מישהו שלא מייצר את הדוחות. אז יש שתי מקומות בתוך Analytics שאפשר לראות את ה-Counter Usage. אחד, זה כשאני אומר מקומות, אני מדבר עכשיו על מקומות מוכנים לשימוש. אתם יכולים לבנות דוחות לבד, אבל יש dashboards ודוחות של ה-dashboards כבר מוכנים. אז תחת המחיצה Alma, שמחיצה Alma זה איפה שאנחנו שמים את ה-default out of the box reports and dashboards, מה שמוכן לשימוש. יש מקום שנקרא cost per use via counter report. I'll make this a little larger. Cost per use via counter reports, e-inventory, and acquisitions data. It's a long name. מפני שרצינו לראות להיות מדויק, because we have other cost per use. This is cost per use on the fulfillment. זה משהו אחר, שבודק כמה עלה פריט, וכמה פעמים הוא היה, כמה פעמים הוא נשאל, was loaned, not was asked, כמה פעמים הוא הושאל, not נשאל, maybe הושאל. Anyway, אז זה משהו אחר, אז כדי להבדיל ביניהם, אמרנו בצורה מפורשת,
cost per use via the counter reports, שבודק את הדאטה שראינו בתוך ה-counter reports, וגם the data ב-e-inventory, מאיפה יש את המשאב הזה, מאיזה פלטפורם, כמה הוא עלה, זה מביא את ה-acquisitions data, ואז הוא לוקח את המחיר, מחלק את השימוש ובא עם cost per use. ויש הסברים שלמים וטובים בתוך ה-Developers Network. אם הולכים ל-Developers Ex-Libris.com, מגיעים ל-Developers Network של Ex-Libris, בתוך הבלוג כאן, these blogs are a little more technically oriented than the regular documentation, and I say here, cost per use, for example. אז יש הסברים כאן על כל מיני מצבים, על איך ה-cost per use עובד. For example, how it's calculated, and it takes a very specific example of a journal here. Lama sometimes, לפעמים, it might have a decimal point. How to determine the cost per use, a general overview. אז הכל מוסבר כאן. אז זה מקום אחד, התחלתי להגיד שיש שתי מקומות שרואים את ה-counter usage, אז יש ב-cost per use, ויש גם כאן usage via counter reports, release 5. קודם היה לנו רק usage via counter reports, ואז כשבא release 5 ו-5.1, היינו צריכים לשנות את זה, כי זה דוחות אחרות לגמרי מ-release 4, אז גם מכאן. אז יש לנו שתי המקומות, usage via counter reports, e-inventory and acquisitions data, ויש לנו כאן ב-usage via counter reports, release 5. וכאן אמרנו גם בצורה ברורה ביותר מה זה, עם שם קצת ארוך, כי יש גם usage מה-Alma link resolver, ורצינו להבדיל. אז בואו נתחיל להסתכל עליהם. usage via counter reports, release 5, יש לי כמה מקומות שנסתכל, זה רק demo environment, זה לא משהו אמיתי של מישהו, ואני אכנס לשתי המקומות. אז נתחיל כאן. אז כמו כל הדashboards, יש לנו מחיצות של reports, prompts, and dashboards. All of the reports which are in here are in the reports folder. מישהו יכול לקחת את זה, לשנות לפי הצורך שלו, או להריץ אותם בתוך הדashboard עצמו. ויש שני dashboards, אנחנו נתחיל, או רק, תלוי בזמן. On this one here, usage via counter reports. בואו נפתח אותו. אז הדאטה הזה שראינו לפני לא מעט זמן, שהיה קשה מאוד לראות, מה שראינו כאן, שפתחנו כאן. בן אדם לא, ואני הדגשתי כל הזמן, שקשה מאוד לבן אדם להבין מה יש כאן, אבל יש לנו ProQuest platform, ויש לנו כל מיני usage כאן, for different periods. ואי אפשר להבין, או להפיק משהו, that there were 2 item requests and 1 unique item request for AIDS education and prevention by Platform ProQuest for May 1st to May 31st, here. אבל, כשבאים לכאן, כאן אני יכול לבנות דוחות. אז זה הדוח ברירת מחדל, הדיפולט הראשון, שהוא מראה את הטרנד, המגמה, of platform usage באופן כללי, מ-2024, it defaults to the previous year, כי בדרך כלל אתה לא רוצה להסתכל על the current year, למשל עכשיו זה 26 ביוני, אבל אין לי דאטה עדיין ליוני, כי הדאטה ליוני יבוא רק ביולי, הספקים ישים את זה במקומות שלהם להרווסטינג לאלמה אחרי יוני. אז יש לי רק 5 חודשים, אם הייתי בודק 2025 הוא לא יהיה ממש שימושי. But I can just change it. And now I see up to May, because that's all the data I have. So it defaults to the previous year. And it defaults here to PRP1 searches platform. דיברנו קודם על כל measures השונים, אז the PRP1 measures לפי הפלטפורם. ואני יכול לבחור כאן כל מיני אחרים, למשל, book total item requests.
ואני אריד את הפלטפורמס, אז עכשיו אני יכול לראות ב-2024 את השימוש ביוזרס שעושים access לבוקס. אני רואה כאן a dip in יוני-יולי, בקיץ, ובדצמבר-ג'נוארי, הכי גדול באפריל, הכי גדול בספטמבר, לפי הסמסטרים, לפי החופש וכולי. ואני יכול גם לראות most used titles, במה מסתכלים בתוך הספרייה שלי הכי הרבה. אז כאן nature, בכל העולם יש nature והוא בשימוש רב. חוץ מכמה ספריות שלא מתעסקים בכלל בתחום שיש בnature, ברוב המקומות יש nature, אבל זה סיפור אחר. אז אני רואה כאן מה הכי בשימוש. במקרה הזה, it's defaulting by books and journals. אז הוא בודק TRB1, TRJ1. Those are two types of reports. If I were to come here and say that I'm wondering what the TRJ1 unique item request is, אז אני יכול לבוא כאן ויהיה לי, אופס, זה לא אנחנו, זה Media Library Project Counter. אז אם אני בא, this is going, okay, ואני רוצה את ההסבר TRJ1, I'll get the whole הסבר. Back to here. As I have back here. Most used titles. מה בשימוש בספרייה שלי? אני יכול גם לראות מה לא בשימוש, אבל נדבר על זה בקרוב. גם the whole platforms. יכול להיות שאני מזמין בפלטפורם מסוים וזה מאוד יקר, נלך ל-cost per use אחר כך, אבל בכלל לא משתמשים בו. כאן אני רואה ש-the top two are Scopus.com, ProQuest eBook Central, ואני יכול לראות כאן. אני מסתכל עכשיו על ה-usage, not the cost per use, אני רק רוצה לראות את ה-usage, וחשוב גם להדגיש בכל הזמן הזה, שאני רואה את ה-usage כאן רק אם הוא עלה לכאן counter report של אותו vendor. יכול להיות שיש vendor אחר, הוא לא מספק לי counter reports, אז לא יהיה לי דיווח כאן על השימוש. זה גם לפי publishers, כי בתוך ה-counter reports, יש גם publisher. בדרך כלל, ה-publisher קשור למי שבא ה-counter report, אבל לא תמיד. למשל, יכול להיות ש-Wiley Online Library מביא מכל מיני publishers. אז זה הלשוניות הראשונות, by month, by most used titles, by most used platforms, most used publishers, ואז אנחנו באים דברים יותר על שימוש הסושי, על שימוש הקאונטר, איזה קאונטר ריפורטס יש לנו בכלל. לא צריך להשתמש בזה, שמנו את זה כי יש מקומות שרוצים לראות מה קרה בשנים קודמות. אז זה מראה את השלוש שנים האחרונות, let's say 3 years ago until the current date, ומראה כל הסוגים השונים ומה השוני. יכול להיות שיש סוג שכבר לא בשימוש, אז המספרים יורדים. למשל, TRJ4, אם זה רליס שירד, יכול להיות שיהיה פחות. Now, תמיד יהיה פחות עכשיו ב-2025, מפני שאנחנו רק ביוני. Then there's counter report loading באופן כללי, כדי לראות כמה דוחות אני מעלה כאן כל חודש, והמגמה הוא פחות או יותר אותו דבר, וכמה הם קוראים בתוך הסושי harvesting. אז למשל, אני בודק כאן, the current year, 2025, it's loading, והוא יראה לי את המצב, all the sushi accounts, לפי what platform, למשל, American Mathematical Society as a platform AMS, כמה דוחות העליתי, לפי כולם. ואני יכול, of course, לעשות sort ascending, ולראות מי הכי גדולים, אז Project Moose, העליתי 78 דוחות קאונטר בסושי. יש גם, let's go to another environment now, יש גם אפשרות להסתכל על ה-cost per use
שהראיתי כאן איפה שיש את כל ההסברים על איך זה עובד, כי בזמן שלנו לא נתחיל לנתח דוגמה, אבל הוא מראה בגדול, הוא לוקח את ה-usage ואת המחיר, או להיות יותר מדויק, the expenditure for the resource בפיסקל year, שהוא אותו זמן של השימוש של המשאב, של ה-electronic resource. למשל, אם בפיסקל year 2025, שבארץ זה בדרך כלל מסוף יוני עד תחילת יולי של 25 עד 26, או 24 עד 25, מה היה שימוש בתקופה הזו? מול ה-expenditure של ה-purchase order line של אותו משאב, אותו electronic resource, ואז עושה מחיר מחולק במספר שימוש, ואז מקבל את ה-cost per use. So now in the cost per use VH counter e-inventory and acquisitions data, נסתכל על the electronic cost usage dashboard. וזה מוכן לשימוש. אתם לא צריכים לעשות שום דבר. אז מה יש לי כאן? לפי title, מה השימוש, ואחר כך the cost per use. למשל, this had a cost of a usage of 695, a cost of 6,342. This divided by this is going to be 9.13. Every time somebody accessed the Wall Street Journal, the fiscal year 2024, זה עלה 9.13 units of currency לספרייה. גם current anthropology עלה 5.27. לקח את כל הדאטה שראינו בתוך ה-counter report, got the usage, הסתכל על acquisitions, ראה כמה עלה current anthropology from the University of Chicago Press Journals, והביא לנו את ה-cost per use. גם אני רואה כאן מה הם הכי יקרים. Let's go back here. I'm going to look at a different one. Here, I'm going to access this. אני רואה שיש לנו 12 דקות. I'm going to access this one from within Alma. I'm going to say here, analytics, ויש לי קישור ישר כאן to the cost usage dashboard, והוא נפתח. אנחנו נבנה אחד כזה, כדי להראות איך אפשר לבנות גישה לזה לבד. אבל קודם נמשיך להסתכל על הדashboard הזה. אוקיי, title details. עכשיו אני יכול גם לעשות חיפוש לפי, למשל, כל הכותרים שיש nursing למשל. Maybe nursing בספרייה שלי הוא תחום חשוב. Maybe יש לי a nursing school. ויש לי הרבה e-books, e-journals, etc. on nursing, American Journal of Nursing, Australian Nursing, Cancer Nursing. אז הוא אומר לי, מה היה ה-cost, מה היה ה-usage, ולפי זה מה ה-cost per use. בואו נסתכל, I'm going to say ascending. What were the least expensive ones? 0 is the least expensive. אבל יש לנו כאן 0.1, כי זה עלה לי מעט מאוד, the cost here. We get this cost, by the way, אם יש electronic collection, למשל, עם 1,000 e-journals, וה-electronic collection עלה 2,000 שקל נגיד, אז כל journal עלה 2 שקל. Because the whole electronic collection is 2,000, יש לי 1,000 journals, כל אחד עלה 2 שקל, במקרה הזה. ככה אנחנו מקבלים את המחיר, כשיש מחיר על level of the collection, ויש הרבה פורטפוליוס בתוך ה-collection. Anyway, עניין כאן, יש לי את ה-cost, לפי מה שאני מחפש, אני חיפשתי word from title nursing, ואני יכול לעשות סדר כאן, לפי
ascending, descending on all the columns I can, אבל כאן הוא יותר בשימוש. למשל, veterinary nurse journey, עלה לי 33.77. It was used only once, and it cost me $33.77. ורק פעם אחת בפיסקל year 2024 הוא היה בשימוש, עלה די הרבה על השימוש האחד הזה. אז זה יכול לעזור אם אנחנו חוזרים ללמה אנחנו רצינו להשתמש בזה, כדי להפיק החלטות, evidence-based decision making. זה יכול לעזור ב-collection management, בניהול האוספים שלי. I'm going to click return on the bottom here. אני חוזר לדashboard, אז יש גם לפי כל ה-purchase order line שהם היו בצורה continuous. Continuous, that's like journal subscription is a continuous, לעומת a one-time, which is typically a ebook. אז כאן אני רואה כל ה-purchase order lines, or let's say the cost per use לפי purchase order lines, which were continuous, לכן הרוב המכריע אם לא כולם יהיה journal, וגם ה-cost, the usage, the cost per usage, ואני רואה את ה-journal הספציפי. Same with the one-time. The one-time typically being ebooks, where there's not a subscription for renewal or coverage. A one-time, לממשל, sustainable and management of invasive species. עוד פעם, the cost usage and the cost per use. ואז אני יכול לעשות לפי platforms, לפי vendors, לפי funds. איזה funds שאני עושה הזמנות, מה השימוש של ה-funds הספציפי האלו. אני חושב שאנחנו מבינים את העניין כאן. אז בואו נגיד שאני רציתי לבנות עכשיו, אני רואה שיש לנו 7 דקות. יש שאלות או משהו ממישהו? כולם עדיין איתי? מישהו רק תגיד שאתם... יואל, יש שאלות כן. בצ'אט, אתה רוצה שאני אשאל אותך עכשיו או לחכות לסוף? בואו, אני אכניס כדי להראות איך אפשר לעשות קישור לאחד מה-reports or dashboards, and then we'll go to the questions. אבל אני שמח לדעת שכולם עדיין איתי. אוקיי, אז בואו נגיד, אני אסגור את כל היתר שלא יהיה בלבול. בואו נגיד שכאן, במקום שמישהו הולך ל-Access Analytics, וצריך לעשות Catalog, Alma, Cost Usage, Dashboards, ולהתחיל להסתכל ולפתוח, כי זה רק מי שיש לו Role Designs Analytics יכול לבוא לכאן. אנחנו לא רוצים שמישהו חייב לבוא קודם ל-Usage via Counter Reports, Release 5, וללחוץ על Dashboards, וללחוץ, I wanted to open this one, ואז ללחוץ כאן כדי לפתוח. אנחנו רוצים שמישהו יכול, עם רול אחר, יכול לפתוח את זה. So, let's get rid of that. That's called an analytics object. אז אני רוצה לעשות קישור לדבר הזה שהוא נמצא תחת Alma ב-Usage via Counter Reports Release 5. אז אני אעשה קישור ל-this dashboard here שהוא נמצא in this folder. So בתוך Alma, וזה לא קשור במיוחד לקאונטר, זאת הדרך לעשות קישור למה שיש ב-Analytics. בתוך ה-Analytics Objects List, an Analytics Object הוא דרך שמשתמש יכול לגשת למה שיש ב-Analytics, זה יכול להיות an email report, or a link to a dashboard, etc. I'm going to say here, add new Alma Analytics object here on the top right. אני אחפש בתוך הפולדר הזה, לפעמים לוקח קצת זמן להביא את הפולדר. במקום לעשות חיפוש on all of the folders, אני שם את השם של פולדר ספציפי כדי שהוא ימצא אותו יותר מהר. נעמי, אולי תגיד לי את השאלה הראשונה תוך כדי זה שמחכים כאן, או מי שיש את השאלות. אני שאלתי, ואני מבינה שהתשובה היא חיובית, אם הגדרנו סושי עבור למשל קאונטר 4, האם צריך להגדיר מחדש עבור קאונטר 5? כן. אוקיי.
אוי, תן לי להמשיך כאן, כי עכשיו כבר יש לי את אוקיי. counter, את object. Okay, so now I'm building a usage via counter reports. That's the name of the dashboard שבחרתי עכשיו. ואני אומר, איזה users יכול לגשת לזה לפי הרול. כי אנחנו לא רוצים שכולם יכולים לגשת לזה. מי שעושה קטלוג בלבד, אין צורך שהוא יראה שימוש בקאונטר ריפורטס, בדרך כלל. אז בוא נגיד, אני לחצתי על רולס, מי שמתעסק עם inventory, אני אפתח inventory, if he's a CDI inventory, collection inventory, electronic inventory operator, or I could say everybody who deals with all of the inventory related roles. Done. אז אני יכול לבחור עבור is the roles. If I say pin to selected users roles, I'll say it. זה יהיה בצורה אוטומטית על יד ה-user. Let me call this actually, let's call it something else. I'm going to call this Melly, so we know this is ours. The report name, אני בחרתי את the report name מהfolder הזה. It's usage via counter reports. The display name by default is the same as the report name. I'm going to call it though Melly, so we know that's ours, and save. עכשיו, כל משתמש שיש לו אחד מה-inventory roles, גם אם אין לו את ה-access analytics, יהיה לו כאן Melly usage via counter reports. כי עכשיו נתנו לזה גישה לכל משתמש שיש לו אחד מה-inventory roles. הוא לוחץ שם, וזה נפתח לו בטאב אחר. בנוסף לזה, יש כאן, אם הוא מסתכל על the object, אפשר להגיע ל-objects, או via analytics objects list, ואם אין מישהו את ה-role for that, the shared with me, כאן, shared with me, that's all the objects that have a role that I also have. אז גם בתוך שם יש כאן report URL. Let's get the one we just made. I'm sorting by object creation date. Let's say object creation date. Or we'll just look for it. I'll say, oh, I was doing it that way. We'll say name in report name. I've got so many. We'll come here. Betocham, there's a URL. An object creation date descending. Okay. אז כאן report URL. אפשר גם a link, וכל אחד יכול לעשות bookmark לזה, ולגשת אליו עם ה-URL. וזה יעבוד רק אם user is logged in, באותו דפדפן, ויש לו אחד מה-roles האלו. אם הייתי מנסה את זה בדפדפן אחר, אני אפתח עכשיו Edge למשל, שאני not logged in, ואם אני מנסה כאן לגשת לזה, הוא לא ייתן לי, he'll say illegal, because I'm not logged in. אנחנו לא רוצים לחשוף דאטה שאנחנו לא אמורים לחשוף. אוקיי, אם יש עוד שאלה, אפשר עדיין, אני רואה שיש לנו עוד דקה. יש עוד שאלה? יש שאלה, יש אפשרות לקבל דוח שנתי? Well, כל מה שאני שם כאן ב-2024 הוא שנתי. A counter report לא יהיה one counter report לשנה שלמה, כי הספקים בדרך כלל נותנים את זה לפי חודש. אבל אנחנו, אקסליברס, שמנו את הדוחות האלו שאני מסתכל כאן, like trends by month, זה מראה לנו כל שנה שלמה, הוא מראה לנו כאן כל 2024, אז מכאן אפשר לראות שנה שלמה, אבל counter reports עצמם הם להרוב, הרוב המכריע הם לא כולם, לפי חודש, כי זה מה שהוונדר מספק. אוקיי, אז אני מודה לכם מאוד, היה נעים,
ואנחנו נתראה במלי ב10 הבא, ושאני מקווה שזה יהיה מלי ב10 זמן מקומי גם. תודה רבה. תודה יום רבה. טוב. תודה רבה. ממש תודה. תודה רבה. ביי. תודה. יום טוב.